ישראל מרואינו שהוא אבטר את הצחון תאטרם. ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ותפנו כל בית ישראל קודם כל לצור בזוריהם. ותוליכם מהרה. קוממיות לציון עיריך ולירושלים משכן שמך. ככתוב בתורת משה עבדך. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך. והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ, אשר יהושע אבותיך וירשתה, והיטיבך וירדך לאבותיך. ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב שריך, לאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ויחד לבבינו לאהבה ולראה את שמך, ולשמור את כל דברי תורתך. ושלח לנו מהרה בן אבי משיח צדקך, לפדות מחכה קץ ישועתך. הופעה בדר גיון עוזך על כל יש בתבל ארצך, ויאמר כל אשר נשמע ואפו, אדוני אלוהי ישראל מלך, ומלכותו בכל השלב.